בוקר צח עצלנים, גלעד נמצא איתי היום כאן, סרוק, מטופח, מטופח, אחרי ארוחת בוקר, אחרי לילה כבד ואתמול עבר התעללות קשה מאוד, אנחנו אתמול עבדנו מאוד קשה, מאוד, איזנו, הגוף שלנו עבר שוקים, העבירו אותנו בין חדרים שונים, כן, כל חדר איזנו יותר. כן. ואיזנו הרבה. כן, ככה שכל מי שבא לפה תיזהרו, אנחנו עובדים פה קשה מאוד. אוקיי. אז יש לנו כמה דקות של זמן פנוי. השאלה היא. יש לנו כמה דקות. בלד. חכה. אתה רוצה את זה, אוקיי. יש לנו כמה דקות של זמן פנוי, אחרי שעבדנו קשה, ואנחנו לא מגולחים, הוא מטופח, אבל אני, כן, הוא... תמיד לא מגולח, זה לא נחשב. כן, גם אני לא מגולח. זהו, כך שיש לנו כמה דקות של זמן פנוי, לגלעד יש כמה שאלות בנושא, כמו תמיד, בנושא הזוגיות, כן, עסקים פחות רלוונטיים בשבילו, אז... אנחנו כבר עובדים צמוד, אז... Let's go. מה הייתה השאלה? השאלה היא לגבי, בהמשך להרצאה המדהימה על, על זוגיות. כן. תחילת מערכת יחסים. מה חשוב להקפיד בשלב הזה, כדי שמערכת יחסים באמת תצמח ותתפתח ותשגשג ותצליח בטווח הקצר והארוך. הבנתי. טוב, שאלה מצוינת. בוא נגיד ששלב ההתחלתי, קח את הבחורה או את החברה שלך, שלך ותושיב אותה ליד המסך ותראה לה את ההרצאה הזו של נשים וגברים, אוקיי? אם היא לא יודעת עברית אז נתרגם לה בצורה כזו או אחרת. למה זה כל כך חשוב? כי אתם מתחילים לדבר באותה שפה, אתם מתחילים בכלל לחשוב באותם מושגים. היא כבר יודעת מה זה, במה זה נגמר כאשר אתה מחייב גבר לעשות משהו, כן? אתה חייב לי. היא כבר יודעת איך לקבל משהו, לא בצורה של משהו שברור מאליו, כן? וכולי. אתה יודע איך להתייחס אליה, היא יודעת איך להתייחס אליך. אתם מדברים באותה שפה, אתם מדברים באותם מושגים, כן? לכן זה שלב מאוד, מאוד, מאוד חשוב. לשבת ולצפות בהרצאה הזאת ביחד. למה? כי אם אתם עושים את זה אחרי זה, אחרי שכבר משהו קרה, אחרי שכבר היחסים השתפשו, אחרי שכבר היחסים יידרדרו וכו', זה כבר מאוחר, למרות שעדיין יש סיכוי, אבל עדיף מלכתחילה. כי אחרי זה נראה כאילו אתה מצטדק, כאילו הנה, עכשיו הבאת אותי למצב כזה וכזה, ועכשיו אתה מראה לי את הסרטונים האלה, מי זה בכלל הסרות הזה לשביט, מה אתה מכניס אותו לחיים שלנו וכו' וכו'. אז עדיף מההתחלה להישרט, להתערפד, כן? כדי שיהיו שני ערפדים, במקום ערפד אחד שהוא חושב במושגים סרוטים, עדיף שתי סרוטים. אז זה שלב ראשון. עכשיו, שלב שני שהוא מאוד חשוב גם, שכשאתם צופים בהרצאה הזאת, לא לשבת כמו טמבלים ורק לצפות, אלא כל חמש דקות לעצור, לדון על זה, לדבר על זה, תראי אני חושב ככה, אני חושבת ככה, בואי נדבר על זה, למה? כי אתם לא משאירים את זה בפנים, אוקיי? כי הנושא הוא מאוד רגיש. השיטה והפסיכולוגיה שאני מדבר עליה, כן? היא שונה לגמרי ממה שמקובל היום, בעולם, בארץ בפרט, כן? לכן צריך לדבר על זה. עוצרים, מדברים, מגיעים לדיונים, עד כדי מכות עם קריות, הכל בסדר, כן? אבל מדברים, לא שומרים את זה ב... אני אקשיב לו, אני לא אגיד לו כלום, אבל אני אמשיך לעשות כמו שאני עשיתי עד היום. הכל שטויות. זה לא טוב. כי אם כבר אתם מקשיבים להרצאה, אז להקשיב ולעשות כמו זה משהו, כן? השלישי הכי חשוב, קודם כל מדי פעם כן לחזור על ההרצאה הזאת, והשלישי הכי חשוב להבין שתהליך של יחסים, גלעד, לכל מסופי בנו, כן? זה לא משהו שבונים אותו פעם אחת וזהו. זה משהו שאתה כל הזמן צריך להשקיע בו. כמו שאתם משקיעים בעסקים, כמו שאתם משקיעים בבריאות שלכם, כמו שאתם משקיעים בידע שלכם, כן? במה שאתם אוכלים וכולי. גם יחסים זה לא משהו ש...
עשינו פעם אחת וזהו, שכחנו. לא, זה כל הזמן נמצא בתהליך הבנייה. אתה כל הזמן צריך להיות מעניין בשביל האישה שלך, היא כל הזמן צריכה להיות שמחה ומאושרת ממה שאתה עושה, אחרת היחסים מסתיימים, אין מה לעשות. כי ברגע שכל מה שגבר עושה, זה מתחיל להיות כברור מאליו בשביל האישה, שם נגמרים היחסים. כן. כי המטרה הראשונה של כל גבר, לשמח אישה אהובה. ואם היא לא שמחה, אז אנחנו הולכים לשמח מישהי אחרת. אין מה לעשות, כן? לא צריך להשתגע מזה. ככה בנוי העולם. ככה אנחנו מרגישים וככה אנשים שלנו מרגישים. מה עוד הייתי רוצה להגיד לגבי נושא הזה? תראה, עדיף לשים את כל הדברים האלה על השולחן מיד. לא לדחות את זה. כי ככל שדוחים את זה, אחרי זה קשה וקשה יותר לצאת מהנקודות הבעייתיות האלה, כן? עדיף מלכתחילה. ככה אני חי, ככה אני חושב שנכון, ככה החלטנו, ככה אנחנו חיים, בסדר? לא לחכות שיקרה משהו. זה בגדול. ניהול ציפיות, כמו שעושים עם לקוח בתחילת עבודה. בוא נעל ציפיות. שפה משותפת. שפה משותפת. לא בדיוק, לא, לא הגזמת בכלל אגב. כי אנחנו הלקוחות של אנשים שלנו, אנחנו צריכים את האנרגיה הזאת. כן. והם הלקוחות שלנו, כי הם צריכים את האופי שלנו. כן? וזה בסדר גמור. יש מעבר לצפייה בהרצאה והשיח על זה, יש איזשהם נושאים נוספים שהם מאוד מאוד עיקריים וחשובים לדבר עליהם בהתחלה, כדי להבין שיש בינינו את ההתאמה שאנחנו רואים דברים בצורה... גלעד, תבין לי, יש מספיק תוכן וחומר בהרצאה כדי שיהיה לכם... תוכן לשיחות של לפחות לאיזה 3 שנים ראשונות. תאמין לי שיש שם מספיק על מה לדבר. לא סתם אמרת שכל 5 דקות לעצור ולחשוב מה השרות הזה אמר בלי. מה בדיוק הוא התכוון, בואי ננסה להבין ביחד, כן? כך שיש שם מספיק חומר. מספיק תוכן, כן? קיבלתי. יופי, נראה לי שמספיק, קצר, לעניין. כן. עדיף סרטונים קצרים כאלה. אוקיי? אם יש לכם שאלות, כמובן, שאלו ואנחנו מאוד נשמח להקליט לכם. יאללה, תודה. תודה.